השבוע בסדר חברתי. סמנכ"ל קשרי לקוחות של הגיחון מגיב לכתבה מייבשים את אלקוץ. גם אם נעשה אוקוס פוקוס, אנחנו לא מסוגלים במצבים מסוימים לספק את המים בכמויות האלה. שטחי אש במקום כפרים. על המאבק המשפטי סביב שטח 918. אם הוא כל כך חיוני, אז למה משנת 2000 וביתר סט משנת 2006 לא עשו שום דבר כדי להשתמש בשטח האש? על מצוקת המים בשטחי C. This is the most difficult experience that I have in my life. ספריות בתחנות. מעניין בהמתנה לאוטובוס. מי שמתפעל את הספריות האלה זה התושבים עצמם. מוסקביה, קונצרט מעצר בתנועה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהדורה הקודמת הצגנו את בעיית המים במזרח ירושלים בכתבה מייבשים את אלקוץ. בכתבה העלו התושבים טענות כלפי תאגיד המים של ירושלים, הגיחון, על מחסור בקווי ביוב ועל אי חיבורם לתשתית המים, דבר שמאלץ אותם לרכוש מים ממחליות ולאגור אותם על הגג. לאחר שצפו בכתבה, בחרו בגיחון להגיב וטענו שהאחריות היא על העירייה והמדינה, שהביאו לכך שלבתים רבים בשכונות המזרחיות אין היתרי בנייה ולכן אין אישור לחברם למים. אנחנו לא יכולים להתקין מדים לעשרות אלפי אנשים, לעבור על החוק פעם אחת, להתקין שלא לפי ההוראות המשפטיות, וגם לעשות את זה חינם אין כסף. יש גדר בירושלים, יש תושבים מאחרי הגדר, הם ירושלמים לכל דבר. אנחנו לא מסוגלים לעבור את הגדר ללא התאמות והיתרים מהמשטרה וכו' וכו'. בכדי שהגיחון יבוא ויפרוס קווים חדשים וייתן מים לכל מי שצריך, הגענו גם למשרדים ממשלתיים הבכירים ביותר, כולל פגישות עם שרים. ולצערי, אנחנו לא מקבלים תשובות. תגובות ממשרד התשתיות ומרשות המים טרם הגיעו. ביום שני השבוע, קיים בגץ דיון בעתירות נגד פינוי התושבים הפלסטינים מהאזור המכונה על ידי הצבא שטח אש 918, בו מתגוררים כ-1,000 איש בשמונה כפרים. התושבים חיים בתנאים קשים, גרים במערות ואוהלים ללא חיבור למים וחשמל ומתפרנסים בעיקר מרעיית צאן וחקלאות בעל. מאז שהצבא הכריז על האזור כשטח אש, הצליחו התושבים להיאחז במקום בזכות צו ביניים של בגץ משנת 2000. יש שם כמה התנחלויות וכמה מאחזים בסביבה. יש את חוות מעון, יש את אביגייל ואת מצפה יאיר, ששניהם מאחזים. הראינו בתשובה שלנו לתגובת המדינה מפות של צוות קו כחול, ושם רואים בבירור שגם אביגייל, גם מצפה יאיר, וגם עוד שטחים בדרום ובצפון, מיועדים לפיתוח עתידי של התנחלויות ומאחזים. זה לא כל כך מתיישב עם הטענה של המדינה, ששטח האש הזה הוא חיוני, וגם האמת שאם הוא כל כך חיוני, אז למה משנת 2000, וביתר סט משנת 2006, לא עשו שום דבר כדי להשתמש בשטח האש. כלומר, המדינה רק הרגליים לא עשתה שום דבר אקטיבי כדי להשתמש בו. אז זה, הטענה הזאת נראית מאוד משונה, גם לא מגובה בשום נתונים או מסמכים ממשיים, לא לגבי הצורך בשטח האש עצמו ולא לגבי קיומן של חלופות. כאמור, ביום שני השבוע נפתח הדיון המשפטי בנושא מחדש. סופרים ואנשי רוח מישראל ומהעולם חתמו על עצומה נגד הרס הכפרים. מי מאיתנו שמגיעים לשטחים נחשפים למחלי מים שחורים על הגגות המבדילים בין יישובים פלסטינים להתנחלויות. גם הגגות בכפר אל מאסרה, שאת ציבור מאבקו הבאנו במהדורות קודמות, מכוסים באותם מחלים. על מצוקת המים שמסתתרת מאחורי המחלים השחורים, בכתבה הבאה. שיבושים בהספקת המים לכמה שעות זוכים לכותרות ראשיות בתקשורת, מן הסתם כי מדובר במצרוך בסיסי, ומובן מאליו שחובה על הרשויות לספקו. אך כשיישובים פלסטינים מנותקים מזרם המים, לימים ואף לשבועות, אין דיווח על כך בתקשורת. לדוגמה, הכפרים הפלסטינים מדרום לבית לחם נותקו בחודשיים האחרונים מהספקת מים. מי שמע על כך? You live a miserable life when you are looking for the drops of water, whether to use it to clean the house or to drink it or to drink it to your children. So this is the most difficult experience that I have in my life.
This year there is no single drop of water coming to the houses. And we are talking about 50% of the people less than 18 years children. And there are cases of kidney problems now in the village according to the medical reports coming out from the hospitals. ابن محمد وفي ابن سلفي كمان ثلاثة احنا في العيلة من تلوث المية اللي بسبب قطعة المية علينا. In Bethlehem, like any other place in Palestine, there is no single community, especially urban communities, that get running water from municipal supply for 24 hours. The Palestinians, in general, get an average of 60 to 70 liters per person per day, while the demand is about 120 to 140 liters per person per day. And the water comes after 3 weeks, 4 weeks, a month, two, 3 months, it will erode the pipe from inside and it will flush all the eroded material from inside the pipe going to the consumers, and that could be health risky for the people. התושבים הפלסטינים צריכים לאגור מים או לקנותם ממכליות, דבר שמגדיל את העלות המקורית לפי 7. זהו נטל כבד על משפחות שבקושי מצליחות להתקיים. טוב, אנחנו 40 נפר, אנחנו אולד. يعني احنا ما بنقدر نشتري التنكي ب 300 شيكل لكن من العطش جبنا التنكي ب 300 شيكل يعني على حساب اكل اطفالنا ليش مستوطنه افرات الميه فيها كبر كل المستوطنات ما هي ميه بلادنا يعني هاي الميه بتجيناش من اوروبا هي بتجي من ارضنا من عندنا. The Palestinian Authority today buys more than 55 million cubic meters of water every year from the Israel National Water Authority, and most of that water is coming from groundwater resources in the West Bank. Okay, this is yani, you are buying your own water, the water is under your feet, and you are not allowed to tap it, and you see, you know, the settlers coming from all over the world and enjoying all those rights. מאמינה לאזרחי ומרשות המים נמסר לנו כי מאז הסכם אוסלו, הרשות הפלסטינית אחראית להספקת המים ביישובים הפלסטינים בכל חלקי הגדה. The Palestinian Authority have failed to reach the demand because they don't control the water resources. Every single project must be approved by the Joint Water Committee, and if it is in Area C, then needs another approval from the civil administration, which takes ages and ages. There are projects stuck for more than 10 years. ואכן דוח של הבנק העולמי קובע כי ארגונים בינלאומיים והרשות הפלסטינית נדרשים להליכים בירוקרטיים מייגעים מול המינהל האזרחי על מנת להוציא לפועל פרויקטים שהם יוזמים בשטח C, ופרויקטים משמעותיים בוטלו בגלל קשיים אלו. בימים האחרונים חודשה הספקת המים באופן חלקי לכפרים. מבחינת הציבור הישראלי זה לא ניוז, כי הרי התקשורת כלל לא דיווחה על ניתוקי המים. התקשורת ממשיכה לפמפם על שיחות השלום, אך הציבור הישראלי לא יוכל להבין עד כמה השיחות האלו מנותקות מהבעיות האמיתיות של הפלסטינים. בעדין שוב יצרו גלול כי פלסטיני ארהבי. תמה אתה געד בתמות פייה מן العطש. يعني אנו واحد פייקו בגדר ישוב אבן עטשן בגדי ישרב ומש גדר יג'יב למי. הסכמי אוסלו, שנתפסים כהושטת יד לשלום, גזרו מציאות קשה על הפלסטינים. האם תיתכן יציאה לתהליך של פיוס ושלום בין הצמא למים לזה שלא יודע צימאון? ולמשהו שונה לגמרי. מזה 3 שנים תושבי חיפה, כפר סבא ורעננה נחשפים לפרויקט הספרייה הציבורית בתחנות האוטובוסים ברחבי העיר. התושבים מוזמנים לקחת או להניח ספרים ללא תשלום מהמדפים שהותקנו בתחנות. קבוצת האומנים, ארט אספיונאז', עומדת מאחורי המיזם שהפך לסיפור הצלחה בזכות הרתמות העיריות, ובעיקר מפני שאומץ על ידי התושבים. בימים אלו הפרויקט מתרחב גם לפתח תקווה. הפרויקט התחיל במעשה מחתרתי מאוד בחיפה. פשוט הנחנו שם מדפי ספרים על גבי תחנות אוטובוס, וזה תפס בקטע מדהים, נפלא. ומשם זה התחיל להתגלגל באופן קצת יותר מסודר עם העיריות, עם נציגים מהספריות העירוניות בכפר סבא, רעננה, עכשיו בפתח תקווה. אנחנו עושים פעולת מחקר קטנה של מיפוי של הצירי תנועה הראשיים בעיר,
אנחנו בעצם רוצים שאנשים, איפה שנמצאים התחנות שיש בהם הכי הרבה אנשים והכי הרבה אוטובוסים, שמה תהיה הספרייה, כדי שכמה שיותר פעילות תהיה סביב הספרייה. יש מי שיאמרו שמדובר בנאיביות, אבל גישת השיתוף שמנחה את הפרויקט מוכיחה את עצמה. כל היופי בפרויקט הזה הוא שהתושבים לוקחים איזשהו אחריות ובעלות על הספרי, על הספריות האלה, והם שמים ספרים משלהם, ספרים שהם היו זורקים לפח אם הם לא היו שמים אותם. אז בעצם מי שמתפעל את הספריות האלה זה התושבים עצמם. היעדים הבאים הם רמת השרון, הרצליה כנראה, והיד עוד נטויה. פרויקט הספרייה הציבורית לא רק מנטרל את החסם הכלכלי בפני קריאה, אלא גם מאתגר את התפיסה שהפכה את הספר עצמו למוצר צריכה. ובכלל, אם כבר צריך לחכות לאוטובוס, לפחות הזמן לא מבוזבז. ולפני סיום. בימים אלו הסתיימו החזרות למופע מוסקביה, העוסק בקשר של החברה הישראלית למעצרים מנהלים ועינויים הנעשים בשמה. אישה נעצרת באמצע רחוב על הפרעת הסדר הציבורי. לנגד עיני הקהל היא נחקרת ומובלת למעצר. במקום שחקנים יש נגנים, במקום מילים מוסיקה, במקום החזה קונצרט מעצר בתנועה. המופע מועלה בתל אביב, בירושלים ובחיפה, בעשרת ימי תשובה, הזמן שבין ראש השנה ויום כיפור, זמן חשבון נפש. הכניסה למופע בעבור תרומה בלבד. עד כאן סדר חברתי להפעם, שנה טובה וחג שמח.